עדיין בשוק ואיך שיבאנו לכם ככה. בקיצור, רצינו לעשות לכם סרט לחתונה. קבענו לשעה 8. צריך להגיע ל8, קבענו ל8, הם לא פה. מישהו התקשר, הודיע משהו? לא אמרו כלום, אני לא מבין את זה. כולם הגיעו ב9. אהלן. היי. אהלן חברים, הגענו, אפשר להתחיל? חבר'ה, יש וודקה. צלחנו. צע כל אחד 30 שקל. התבאסנו. החלטנו להרים איזה כוסית לפני שאנחנו מתחילים. יאללה, צ'קס. רק לא ידענו מתי לעצור. אז קבענו ליום למחרת. בכל פגישה כזאת יש תמיד יותר מדי אנשים שאומרים דברים לא קשורים בכל מיני צורות. החבר המלחיץ, יאללה חבר'ה, אנחנו צריכים להגיד את הסרט, נו יאללה די, בוא נתחיל. החבר הרגוע, די נו, חצי שעה סיימנו את זה. החברה המעופפת, רגע, היום זה לא הכינה? אהלן וסהלן, אהלן ביכום. החבר שלא משנה מה הוא אומר, תמיד נשמע נכון כי יש לו קול נמוך. חבר'ה, תאכלו פטיבר, זה מגביר את היצירתיות. החברה שמבטלת את כל הרעיונות. ממש לא. אחרי שסיימנו עם הפטיבר, החלטנו שצריך ללכת על משהו מקורי. יש לי רעיון. מה הרעיון, נו? בוא נעשה ארלם שייק. אחי, אין מצב שנעשה ארלם שייק. בדוק עושים ארלם שייק. קולו טרוריסטה. The Harlem Shake. הבנו שזה לא מקורי, הרגשנו תקועים. אז אחד מהחבר'ה העלה רעיון. בוא נשאיר רעיון חבר'ה, בוא נעשה ריקוד נפה. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. חבר'ה, ממש, אבל ממש לא. מאיפה כל הרעיונות הריקודים המוזרים האלה? מה נסגר איתכם? בואו פשוט נשים מלא תמונות מביכות שלהם. חבר'ה, עזבו אתכם תמונות מביכות וכל הדברים האלה. בואו נגיד עליהם דברים טובים. בואו נתחיל משרה. היא חברה מדהימה. ואיזה אישה טובה היא? גם בשלט. אוקיי, מצוין חבר'ה, מצוין. עכשיו בואו נגיד דברים טובים על אורן. אז שמנו עוד כמה תמונות מביכות. נגמרו לנו כבר כל הרעיונות, וחשבנו לוותר. חבר'ה, בואו נעשה סרטון בקיצור. בקיצור, עשינו לכם סרט לחתונה.
the beat.